בסדר? אוקיי. כאילו שכיבה או... למה לא בעמידה? לא לכוון לאנשים. לא, לא ככה. קום. עדיין בגלל זה. זוכר, תעמוד ככה. בסדר? הרגל קדימה זה בדיוק, אבל תעמוד כמו בן אדם, לא ככה. ליאור, לא ככה. נו. ככה, אין שהציבו, בטח אמרתם פה. ככה. לא! זך. תעמוד עכשיו ככה. נו. הופ. לא צעד של ערבי, לצד, לא לקדימה. נו. יפה, עכשיו כופף ברכיים. אבל רגל אחת קצת יותר קדימה מהשנייה. יפה. שנייה הייתי שם. לא, ראיתי שם. בסדר? אוקיי. תכוון למטרה שלך. בסדר? לראות את הנשק. תסתכל על לאט המטרה. לאט. תסתכל על המטרה. תראי את הסייפטי נעבור. הכתף צמודה. צמוד לכתף. אוקיי, לראות? כן. קצת יותר יציבות. מעלה.